שלום לכולם, בואו נלמד לנגן את השיר חנוכה חג יפה, חנוכה חנוכה חג יפה כל כך, בשלוש רמות של נגינה בגיטרה, גם רק את המנגינה, גם רק את הליווי וגם במה שנקרא פינגר סטייל או קורד מלודי. זאת אומרת, אנחנו נשלב גם את הליווי וגם את המנגינה ביחד. רק רגע לפני שנתחיל, אמרו לי להזכיר לכם ללחוץ סאבסקרייב, להירשם כמנויים, תעזרו לערוץ לגדול, להתפתח, שהמידע החשוב הזה יגיע לכמה שיותר נגנים. אז אם יש לכם חברים שמנגנים, חברים שאתם מנגנים איתם, חברים שמנגנים ואתם רוצים שינגנו לכם שירים, בני משפחה, שתפו אותם בסרטון הזה, ספרו להם על הערוץ, תרשמו כמנויים, תעזרו לערוץ לגדול, להתפתח, כי מה שהכי חשוב זה המוזיקה, ושהמידע החשוב הזה יגיע לכמה שיותר גיטריסטים. אז בואו נתחיל עם המנגינה. אוקיי, אז נתחיל עם המנגינה. המנגינה נורא נורא פשוטה, אני מנגן לכם פעם אחת לאט, פעם אחת מהר, יש לכם פה גם את התווים והטאבים. אוקיי, ועכשיו אני אנגן לכם את המנגינה פעם אחת מהר. אוקיי, עכשיו בואו נדבר על הליווי. הליווי נורא נורא פשוט, זה מתחיל ככה עם תיבה שלמה של אקורד C. ואז תיבה חצי ממנה אקורד C, חצי ממנה אקורד G7-9, אפשר לנגן אותו ככה, אפשר לנגן אותו ככה, אפשר לנגן אותו ככה. אז אלה צורות שונות לנגן את האקורד, אז שתי התיבות הראשונות יישמעו ככה. אחר כך יש לנו תיבה שלמה של אקורד DM, ואז יש לנו תיבה רבע אחד DM, רבע אחד G7, ורבע אחד ושני רבעים על אקורד C. זה יישמע ככה. אז אני מנגן את כל מה שיש לנו עד עכשיו. ואז בעצם יש לנו עוד פעם תיבה שלמה של אקורד C. ואז שני רבעים על אקורד C, שני רבעים על אקורד F. ואז יש לנו תיבה שלמה של אקורד G7, ואז שני רבעים על G7, שני רבעים על C לסיום. אז אני מנגן את הכל ברצף, זה יישמע ככה. זה הכל. אוקיי, אז עכשיו הגענו לרמה של המתקדמים, אתגר לא פשוט, אבל אני בטוח שתעמדו בזה, לנגן גם את הליווי וגם את המנגינה ביחד. היי לכולם, סליחה שאני מפריע לכם באמצע הסרטון, עוד רגע הסרטון ימשיך, ותודה רבה לכם על ההקשבה. אז הרבה מאוד אנשים פנו אליי בנוגע לטבים, הטאבים, האקורדים של השירים שאני מעלה כאן, לפעמים כי הם לא רואים את זה מספיק טוב, לפעמים כי הם רוצים שזה יהיה נייד, שהם יוכלו לנגן גם במקום שהוא לא ליד המחשב או לא ליד הפלאפון שלהם, או לקחת את זה איתם לשטח כשהם מנגנים בטיולים מסביב למדורה עם חברים. אז בדיוק בשביל זה פתחתי את הפטריון. בעמוד של הפטריון שלי אני אעלה את התווים, הטאבים של כל השירים שאני מעלה כאן, לאט לאט זה כל הזמן מתעדכן, בתמורה לסכום ממש ממש סמלי ופעות, אתם תוכלו להוריד את כל הקבצים, ליהנות ולנגן איפה שתרצו ולהדפיס את הדברים ולשמור את זה איתכם לנצח. אין כאן אלמנט של התמסחרות או ניצול שלכם, הסכום הוא ממש ממש סמלי, ככה אתם גם יכולים להביע את התמיכה שלכם בי ובדברים שאני עושה, וגם אני ארגיש שאני כאילו לא עובד לחינם, אלא מקבל איזושהי הכרה לעבודה הקשה שלי. אז מי שרוצה, מעוניין, זה נמצא בפטריון שלי, וכמובן שאני ממשיך להעלות את הסרטונים עם ההסברים, עם התווים, עם הטאבים, עם האקורדים, בחינם כאן ליוטיוב. אז מי שמעוניין, יש לינק למטה, כנסו לפטריון, תודה רבה לכם. אז אנחנו מתחילים עם אקורד C, ואני בעצם מנגן ככה.
ואז אני עובר לאקורד הזה, שבעצם אני לוקח את אקורד C, כמו שאתם רואים, ופשוט משנה את הסופרן לציל דו, ואז לציל C, שאחר כך אנחנו צריכים לנגן את האקורד G7-9, שבעצם הצליל שהמנגינה מנגנת זה לה, אז זה הסופרן, אז הסופרן יהיה לה, ואז זו הצורה, זה האקורד G7-9. אז שוב את ההתחלה. ואז אני מנגן את אקורד DM, זה יישמע ככה. ואז אני צריך לנגן את האקורד G7, אז בעצם הסופרן שלי זה במנגינה, זה C שהולך לאלה. אז... ובסוף אני צריך לסיים על הציל סול עם אקורד C, אז... אז החלק הזה יישמע ככה. אז אני מנגן את כל מה שיש לנו עד עכשיו. ואז יש לנו משהו שאנחנו כבר מכירים, לנגן את אקורד C. ואז יש לנו הפתעה, במקום ללכת ל-G7-9, אנחנו הולכים לאקורד F, כשהסופרן שלו זה הצלילה. עכשיו שימו לב, זה אקורד F בצורה של אקורד C. תסתכלו. ופה זה צורה של אקורד C, אז זה למשל יהיה D. וזה יהיה פא, וזה יהיה אי, אז הנה פא. אז היה לנו... ואז אנחנו מגיעים לסיום. אז בעצם מה שיש לנו כאן זה אקורד G7, אני אנגן אותו פה. שימו לב בצורה הזו, זה האקורד. ומסיימים על אקורד C. זהו, זה הכל, אז בואו נגן לכם פעם אחת ברצף את כל זה. זהו, זה כל השיר. אם יש לכם שאלות, משהו לא ברור, אתם יכולים לכתוב לי כאן למטה בתגובות. אם יש עוד שירים שהייתם רוצים ללמוד איך לנגן, ואין אף אחד אחר שלמד אתכם איך לנגן אותם בצורה טובה, נכונה, מדויקת, אני אשמח להיות זה שמלמד אתכם איך לנגן אותם. אני נהנה גם להכיר שירים חדשים. לפעמים לוקח לי קצת זמן כדי לעשות את הסרטונים, אבל אני משתדל לענות לבקשות של כולם. תמשיכו לעקוב אחרי הערוץ, זה מה שעוזר לערוץ לגדול, להתפתח, ומעודד אותי להמשיך לעשות את הסרטונים האלה. כי מה שהכי חשוב בסופו של יום זה המוזיקה, שלא תפסיקו לנגן, ושהמידע החשוב הזה יגיע לכמה שיותר נגנים. אז שיהיה לכם חג חנוכה שמח, ואני בטוח שעמדתם באתגר, ותצליחו להרשים גם את המשפחה שלכם, עם הנגינה של השיר הפשוט, אבל היפה הזה, חנוכה חג יפה. יאללה ביי.